What the fuck? טוב, זה כזה מצחיק. בסוף קניתי יותר ממה שתכננתי, זה קורה הרבה. אבל, בשונה מבדרך כלל, אין לי מה שנקרא buyer's remorse. אין לי את הצער על כך שקניתי את זה. פשוט מאוד, כי היו כמה מוכרים שניסו להדגים עליי את מה שלמדתי. What? You want me to say hi? What do you do? רגע. You are from Israel? Yes. Yes. אז תגידי שלום. מה אתה עושה? את רואה את הפנים המקסימות מה שלה? אני עושה? לא, אני מתביישת. אבל מה אתה עושה? תספרי לי את מה את עושה. איך הולך? איך קוראים לך? סתם. רגע, מה אתה עושה כאילו? אני סתם, אני מעדכן את החבר'ה, זה משדר עכשיו בלייב. באמת? מה בלייב? איך בלייב? בלייב, נו, וי-פיי מתקדם. נו באמת. מצלם סרטון, נו. את מכירה את ישראל ואת נוי? לא. לא מכירה אותם? אז עכשיו הכרתי אותם, אפילו עשיתי כזה סדנה מזורזת של מחירות. אני מטייל בגדול, כאילו, אני פשוט אוהב, אני עוסק בשיווק באינטרנט, אז אני כל הזמן בסרטונים וכאלה. באמת? איך קוראים לך? שמרית. שמרית, נעים מאוד. נעים מאוד. אני יוסי. רגע, אז אני יכולה לראות אותי בווידאו? בוודאי! לא, כאילו באינטרנט? אני לא מתכוון כאילו לשדר את זה בלייב. היי. זאת שמרית בלאס וגאס, היא מוכרת מקצועית. אבל לא מצא את אוי. זה שלך. הנה, עכשיו, יותר טוב. זה לא תמונה, אבל, כן? זה לא תמונה. אוקיי. ביי, מאמי. I'm just kidding, yeah? מה יש לכם? את גם ישראלית? Taking you? No, I'm not taking you. It's for me. That's because of her. She stopped me. אתם רואים איזה קטע החיים האלה, אף פעם לא יודעים מה יקרה. בקיצור, הקטע המצחיק הוא שפגשתי פה כמה ישראלים, והישראלים פה ידידותיים כל כך, או שזה בגלל שזה אנשי מחירות. אנשי מחירות הם כאלה מגניבים בגדול, ואני שמתי לב שזה מאוד דומה לתחום החיים, מה שנקרא, מה שאנחנו קוראים לו טיקה, פשוט להכיר בנות. I know, yes. ובקיצור זה מגניב, וזה ישראלי, איפה אחד? תביא, give me the file. הוא הביא לי טיפ. טיפ? Where is the tip? just kidding. הוא הביא לך טיפ? Yeah, she like involved in myself and then